שלום, אני אילי. אני עשיתי לפני כ4 חודשים בערך אינסייט בבולגריה. אינסייט נוער, כן? אינסייט נוער, כן. בן כמה אתה אילי? אני בן 17, אז הייתי 16. אני החלטתי לטוס עד לבולגריה כדי לעשות סמינר של 4 ימים, אני חושב שזה היה. כי שמעתי על זה בבית, ההורים שלי עשו, האחים שלי עשו, ובאותה תקופה לא היה בארץ, אז החלטתי לעשות את זה. ואני לא מתחרט אפילו לא על שנייה. מה זה נתן? זה נתן המון. קודם כל, ברמה הכללית, יש לי עכשיו חברים מאוד מאוד קרובים בבולגריה. אני מדבר איתם כאילו באופן קבוע. זה נתן לי ביטחון כאילו על מי אני ומה אני רוצה לעשות, מה אני רוצה להשיג בטווח הקרוב, בטווח הרחוק. לא יודע, זו חוויה שכל אחד דובר בצורה שונה, זה לא מה שאפשר להגדיר אותו, זה יביא לך ככה ויביא לך ככה. מה שאתה תרצה להשיג, את זה אתה תקבל מהסמינר, כי את הסמינר אתה עובר עם עצמך. אתה ידעת מראש מה אתה רוצה להשיג? פחות או יותר, רציתי לדעת מה הולך איתי, מה הולך לקרות, מה אני רוצה שיקרה. וכן, קיבלתי את זה וקיבלתי עוד דברים. אתה יכול לתת דוגמה אחת של משהו שרצית וקרה בזכות, כאילו, שאחרי הסמינר בעצם הצלחת להשיג אותו? רציתי להיות יותר פתוח לגבי הרגשות שלי. אני לפני הייתי בן אדם מאוד מאוד סגור. כאילו לא הראיתי שום רגש כלשהו כלפי החוצה, ואחרי חזרתי מהסמינר, זה 180 מעלות, אין לי בעיה לדבר על הרגשות שלי, אין לי שום בעיה. וזהו, לא יודע. איך היה במהלך 4 ימי הסמינר? היה מדהים. היום הרביעי היה קצת קשה, אבל מה היה קשה? המרחק מההורים ועם כל החברים. התחלתי להתגעגע. כי היית שם ברצף. כי הייתי 4 ימים ברצף, בלי אף אחד, בלי לדבר עברית, בלי כלום. אבל היה שווה את זה. בסך הכל החוויה היומיומית היא נעימה או שהיא... לא, זה לא חוויה קשה יומיומית, סך הכל הרבה מאוד משחקים ודיונים מעניינים. אתה לא מרגיש שהזמן עובר, אתה מסתכל החוצה, פתאום לחלון אתה רואה חושך. מה באמת עושים בסמינר נוער? איך זה נראה? לא יודע, כאילו יש את הנושא היומי, כאילו, ואז עושים כמה תרגילים, וגם על הבוקר יש מה שנקרא sharing, שזה... שיתוף, כן. ואתה קם ואתה פשוט מדבר, פותח מה שאתה רוצה לפתוח. חייב לקום גם? לא, אתה לא חייב, אבל מאוד מומלץ לי אישית, זה מאוד עזר. אני באתי בגישה של אני עושה מה שצריך, כאילו מה שצריך לעשות בשביל לעבור את התהליך. ושיירינג זה, אני חושב, תהליך מאוד חשוב. אולי הכי חשוב. ואז אחרי השיירינג, אחרי שזה יש תרגילים, משחקים קצת, מוסר השכל של המשחקים, ויש גם כאילו טיפה ריקודים בערב, שזה להשתחרר קצת וזה, זה כיף. וזהו, לא יודע. אם ככה, אם מישהו מתלבט, אם לנסוע לאיזה טיול או ללכת לסמינר, מה היית ממליץ לו? אני לא בן אדם של לשאול אותו על... זה אצלי, טיולים זה משהו מאוד חשוב ומאוד קרוב, אבל בכל זאת אני מאוד ממליץ ללכת לסמינר. טוב, תודה אילי. אין בעיה.